עשו דברים, הנה יוסי, יוסי שריד. לא הגיע הזמן, לא הגיע הזמן להגיד סליחה, לבקש סליחה שריד. לא הגיע הזמן להגיד סליחה. תמיד ברח, תמיד ברח, הוא הלוחם הגדול, הלוחם הצבאי הגדול. תהיה דמוקרט. לא הגיע הזמן להגיד טעינו, נתנו להם, ויתרנו להם, מסרנו להם, ורק קיבלנו עוד מכה ועוד סבן. לא הגיע הזמן, יוסי. לבקש סליחה, יוסי. לבקש סליחה על מה שעשית. אני קיבוץ איתך, שומר הצעיר. כמה לוויות? מה חשבון הנפש שלך, יוסי? מבינים את עם ישראל לעבדון, תאמין לי. חזרתם שטחים, מסרתם שטחי מולדת, תראה מה קיבלנו, יוסי. קיבלנו אתכם. קיבלנו אתכם, זה מצוין. זה מצוין, זה המתנה שלכם. אני מאחל לך שיהיה לך נכדים בנוער הגבעות. זה מה שאני יכול לאחל לך, יוסי. לא הגיע הזמן לעשות שלום דן. אנחנו גם היינו חלק מהבעיה של ממשלת רבין, אז אנחנו באנו להפגין. הנה, חבר'ה. תן לי רגע לעבור פה. תן לי רגע לעבור.